מזכרת בתיה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל, הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל אני רוצה להודות למזמינים של הערב, משפחת אטיאס, נכון מי זה אריק? אני רוצה להודות לך על הזמנת השיעור, אני רוצה להודות גם לעמית ואבי שככה, דאגו להשלים שיהיה פה צילום ועריכה היום. התבקשתי לדבר פה על שני נושאים, ואני אשתדל לדבר עליהם. השיעור הזה כולו מוקדש ל... עילוי נשמת מיכאל... מישל בן מרים. תהיה נשמתו, צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. מה הוא בשבילך? אבא. אבא. אתה יודע, אני אגיד לך משהו שאני לא חושב שתכננתי להגיד אותו. לפני שבוע שעבר, אני יוצא משיעור תורה של, מתחילת שבוע, אני יוצא משיעור תורה של שלושה אחים ואחות, שהקטן שביניהם, ילד בן 17 וחצי, הגדול שביניהם, הבכור, בין 26-27. 10 שנים. 4 אחים, 3 אחים ואחות. וביקשו ממני, האח הגדול שהזמין את השיעור, ביקש ממני לדבר על כיבוד הורים. ודיברתי, כיבדתי את מה שביקשו, אני מכבד. כולם, תודה, איזה שיעור, התרגשנו, בכינו. היה אחד שכל השיעור בכה, יצא, נכנס, יצא, נכנס, בכה. ובסוף השיעור ביקש ממני, נגר, אני רוצה לדבר איתך רגע בצד. אמרתי לו, תראה, אני פשוט מהר, יש לי עוד שיעור חיים שלי. עכשיו ילד נראה בגיל של הילדים שלי. אמר לי, תן לי 2 דקות. עכשיו, אתה יודע, ילד מתוק, מה תגיד לו, לא? והוא אומר לי, אני אבוד. אני מקרה אבוד. לי אין סיכוי. עכשיו זה היה השיבה של אבא שלי. אני אבוד, הוא אומר לי. אבל אם אתה יכול, את הדרשה הזאת שדרשת, לספר בכל מקום, אני חושב שזה יעשה נחת לאבא שלי. אתה יודע, זה כזה סקרן אותי, מה אני אבוד, נחת, מה קרה? אתם לא מאמינים. הילד הזה, זה הבן הקטן של האבא שנפטר. והילד הזה מכל האחים עשה צרות לאבא. האבא מרוב הצער, האבא קיבל דום לב. יום לפני, יש להם בבית, כמו של הפעם, קורסה, היום זה פינתי, הכל 3, 2 ו-1, כן? האבא יושב על הקורסת יחיד שלו. ואומר לו, בוא רגע, עכשיו הילד מכור לגרס, כל היום גרס, כל היום, אתה יודע, הדור הזה, בקיצור, כן, לא צריך יותר מדי לפרט. האבא קורא לו, יוצא מהמקלחת, קורא לו, אומר לו, בוא רגע. אומר לו, מה? אמר לו, תקשיב, את 3 הילדים שלי הגדולים, הבאתי 4 שנים. לך חיכיתי 5 שנים, 6 שנים, לא הבנתי איך אתה לא מגיע. כל כך חיכיתי לך שבאת, אתה היית יותר מהבכור, יותר מאחיך, שמחתי שהגעת. לא חלמתי בחיים שככה אני אצטער בלידה שלך. שתדע לך, אין לילה, אומר לו, שאני לא בוכה. אין לילה שאני אומר, לא אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, כבר קח אותי. הילד הזה גמר אותי. אומר הרב, אני נשבע לך, זה היה המילים האחרונות של אבא שלי. אבא שלי הלך לישון, בבוקר אבא שלי לא קם. הוא אומר, אני אבוד, אני לא יכול לכבד אותו יותר. אני גמור, אין לי סיכוי יותר לעשות לו כבוד. אני יודע שכל החיים אני אלך עם הידיעה הזאת שאבא שלי הלך בגללי מכאן. כאילו, גמרתי לאבא שלי את החיים. דע לך, שיש 2, כן? לא כולם, אבל הרוב, רוב ההורים טובים. אני יודע שיש היום הורים לא נורמליים, הורים, אני יודע, מי שעוקב אחרי הרישויים שלי, כבר תיקנתי את עצמי כמה פעמים ונתנצלתי, שאמרתי שכל ההורים טובים, אבל רוב ההורים כמעט כולם טובים.
בסדר, אני מדבר על תורה זה יחיד ורבים, הלכה כרבים. אנחנו מדברים על הכלל, על הרבים, לא על כולם. אבל אומרים רבותינו, יש שניים שנותנים ולא מקבלים. יש שניים שהחיים שלהם למענך לא חיים. ויש שניים שמוכנים לחלות ושאתם לא תהיו חולים. זה זוג הורים. יש רק שניים. כך כל הורים. אני מוכן להיות חולה ולא אתה. אני מוכן למות בשבילך במקומך. אני מוכן לתת לך, אל תיתן לי בחזרה. תראה עובדתית ראייה, הלכה למעשה, כל החיים. יש זוג בעולם הזה שנותנים, לא רוצים תמורה. שומרים, דואגים, עושים הכל למען שניים, למען שלושה, ארבעה, חמישה, לא משנה למען כמה. שלא רוצים שום דבר בחזרה. אומרים רבותינו, כל סוגי האהבות שתמצא בעולם, רוב האהבות הן האהבות שהן הדדיות. רוב האהבות, אתה אוהב אישה, אישה אוהבת אותך, אתה מרגיש שלא אוהבת אותך, אז אתה מתבאס, את לא אוהבת אותי, אני מרגיש שאת לא אוהבת אותי, אין הדדי, אני רואה שזה לא הדדי, אני אהבה, אתה אהבה, אני נותן לך אהבה, אתה לא מחזיר לי אהבה, איזה אהבה זה, תדתה. מה רוצים להרגיש? הדדיות. אני נותן לך, תן לי, תעשה לי, אני עושה לך, אתה תחזיר לי, אני אחזיר לך. אומרת התורה, יש שניים שלא, זה לא ככה אצלהם. זה אבא ואמא. הם עושים למענך ולא רוצים בחזרה. מלבד דבר אחד אומרת התורה, מלבד הכבוד אשר ראוי להם, שיכבדם בחייהם ויותר במותם, כמו שכתוב בגמרא בקידושין. גדול כבודם במותם יותר מבחייהם. אתה יודע, אריק, אהוב שלי, שבוע שעבר, יום רביעי, יצאתי משבעה של, בבת ים של אבא של עדי לאון, הקלידן של אייל גולן. הוא קבר את האבא שלו, הם ישבו האחים מולי, דרשתי שם דרשה איתי בשבעה, חצי שעה. יצא איתי בחור, אני לא יכול להגיד את השם שלו, הוא מאוד מוכר בארץ, אני לא יכול להגיד את השם, זה לבייש אותו, אין פה עניין, חס שלום. אלא אולי שנלמד מזה לקח. הוא אומר לי, הרב, כל החיים הקדשתי למען הילדים שלי. כל החיים עשיתי למענם. בוא תסתכל הודעות של הבן שלי. הוא הראה לי הודעה, היה גשם, היינו מתחת איזה בניין. הוא הראה לי הודעה, אני לא ידעתי לבכות, לא ידעתי מה לעשות. הבן שלו כותב לו, אני מחכה לרקוד על הקבר שלך. ילד כותב לאבא. עמית, אם אני הייתי מספר את זה באיזה בית כנסת, או באיזה דרשה שלי, או באיזה בית למבוגרים שכאן לפני 10 שנים, או שהם היו צוחקים עליי, או שחושבים שאני משוגע, או שהיו מעיפים אותי מהמקום הזה. היום נשמע, אתה מדבר שטויות, אין לך פה מקום, זה לא מקום לשטויות, זה בית כנסת, יש פה דברי תורה ולא דברי חרטה. פה דברי אלוקים חיים, לא חרטות. בבקשה, צא, דבר על זה בפקולטה, באוניברסיטה, באיזה מפעל פייס. לא פה. לך דבר במתנס פייס, לא כאן. היום לצערי, אתה רואה שאלה שקיבלו, אלה שנתנו לך הכי הרבה, אתה מצייר אותם הכי הרבה. היום חבר עושה לך טובה, אתה מחפש איך להחזיר לו. היום חבר עושה איתך איזה, נותן לך מתנה, אז בפעם הבאה שאתה בא, אתה אומר, וואלה, הנה, עכשיו אני מחזיר לו, אני לא פרייר, אני גברי, אני. יש אחד שעשה לך כל החיים טובות, הוא לא ביקש שתחזיר לו, רק אל תחזיר לו, רואה. זה ההורים שלך. לכן אומרת התורה, איך קשור כיבוד הורים לאמונה, שאני התבקשתי לדבר על השיעור, התבקשתי לדבר על שני נושאים. אז שואלים רבותינו, אבל איך קשור אמונה, וככה אני אקריא לכם בשפה, איך קשורה האמונה למצוות כיבוד אביהם? איך זה קשור? האם זה קשור? או שאפשר לדבר על זה חצי שיעור, חצי שיעור? או שזה ביחד? ודאי שזה ביחד. אדם שאין לו הכרת הטוב להורים שלו, הוא לא יכול להיות אדם מאמין בדרגה שיש לו אמונה. הוא כופר. מי שכופר בטובת חברו, או בטובת הוריו, או בטובת הקדוש ברוך הוא, סימן שהוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא. אדם שיודע, אבא ואמא, זה שווה אלוקים, אבא ואמא, לא משנה זה אבא ואמא שלי. אתה יודע, בא אליי בחור, אמיתי, אמר לי, שמע, אחרי השיעור שלך, אני באמת רוצה, אני פגוע מאמא שלי, פגוע מאבא שלי. אומר לי, פגוע מאוד, עשו לי משהו, עשו לי בלגן, בגללם. אמרתי לו שאלה,
בן כמה אתה? אמר לי 33. אמרתי לו, כמה זמן אתה פגוע מההורים שלך? אמר לי, כבר שנתיים, שנה וחצי, שנתיים. אמרתי לו, תגיד לי את האמת, ההורים עשו לך פעם טוב? אמר לי, עד לפני שנתיים רק טוב. אמרתי, יש ספר שמדבר על הזיכרון של האדם, והוא אומר, זיכרון זה מתנה וכללה. כל דבר בחיים יש לזה שני צדדים. צד אחד טוב, צד אחד רע. למה זיכרון זה כללה? לא עלינו, לא עלינו. עכשיו יש הרבה הורים שהילדים לא חוזרים הביתה. המלחמה הזאת גבתה מחיר מאוד כבד. עכשיו, אבא יוצא מהשבעה, יוצא מהשלושים, יוצא מהשנת הבלות שלו. אם הוא ישכח לרגע מהילד, אין ילד. הוא ישכח, עכשיו ידבר איתך, ישחק איתך, יוכל איתך. יש מצב שהוא יחייך? יש. ואם עכשיו הוא יזכר בילד, יש מצב שהוא ימשיך לחייך? נגמר החיוך. זאת אומרת שבמקרה שלו הזיכרון זה כללה או ברכה? כללה. אומר רבי נחמן, אדם צריך לדעת להשתמש עם המידות שהשם נתן לו, עם המתנות שהשם נתן לו, לא לכללה, לברכה. קח את הזיכרונות הטובים שלך מאבא שלך ותשתמש בהם. תזכר כמה דברים טובים עשו לך. תזכר כמה דברים טובים, איך היטיבו איתך. תזכר כמה היו שם בשבילך. שהיה לך קשה, הקלו עליך. שהיה לך קר, חיממו אותך. שהיה לך חסר, השלימו לך. תזכר בזה, וכך תוכל לזכות להגיע לדרגה פעם שנייה של אהבה. אתה יודע מה הבעיה היום בין אנשים? זה קשור לאמונה וכפיות טובה. שהם שוכחים כמה טוב היה בינינו לפני הסכסוך שיש בינינו עכשיו. אתה יודע, דרך לא יהודית, זה עשתי לך טוב 800 פעמים, פעם אחת עשתי לך רע, אתה את הרע לא שוכח לי. אתה 800 פעם טוב, אתה שוכח לי. כך אומרת התורה. יהודי, כל טוב כותב על הסלע, ואת הרע רושם על החולות שמתחתם. זה דרך היהדות. עשית לי רע, אני רושם על חול. עשית לי טוב, אני חורט על הסלע. דרך לא יהודית, זה את הרע רושם על הסלע, ואת הטוב רושם על החולות. אומר למה? אומר כי יום אחד מגיע גשם, גלים, שערה, רוח. הסלע תמיד נשארת באותו מקום. וגם מה שחרטת עליה, שום רוח וגל לא מוחק את החריטה. מה שזה כן מוחק את החול. תראה איזה דור נהיינו היום. כל פעם שעשו לך משהו רע, אתה רושם על סלע ואת הטוב אתה שוכח. במקום לרשום את הטוב על הסלע ואת הרע על החול. אנשים פה פגועים אחד מהשני. במיוחד בדור הזה אנשים פגועים מהדבר הזה שנקרא ילדים. יש פה אנשים שאני לא רוצה לספר את הסיפור שלהם אישית שיושבים מולי. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. אם יש לכם הורים טובים שהשקיעו בכם, שעשו למענכם, שלא עזבו אתכם, אבא טוב כמו עמית, עוד אנשים פה שאני פחות מכיר באופן אישי איך הם בתור הורים, אבל יש פה אנשים שאני מכיר אותם איזה הורים הם לילדים. אני אומר לכם, אם יש לכם הורים טובים בדור הזה, אל תחשבו שזה מובן מאליו. היום בדור שלנו ההורים עושים למען עצמם יותר מאשר לילדים שלהם. היום בדור שלנו מי שהורס את הילדים זה ההורים בעצמם. אתמול הייתי באבנה, מוצא שבת שיעור ראשון מתוך שניים. והיה בצד ימין בחור שיש לו גן, והוא אמר לי, במילים שלו אני אומר, הוא אמר לי יותר מאשר הילדים אשמים, ההורים אשמים. כי היום ההורים הם אלה שהורסים וגומרים את הילדים. תסתכלו על הדור שלנו, אתם יודעים איזה קל פעם היה לחנך ילדים? איזה פעם היה קל לגדל ילדים? לא היה צריך להתאמץ כמעט. היה בבית את כל ההשרשה, את כל השורש הטוב, וילד היה פשוט קולט את זה, בולע את זה, אוכל את זה, ויוצא עם זה החוצה. היום ילד לא רואה אבא ואמא. היום ילד לא יודע איך אבא ואמא מתנהגים חוץ מזה שהם רבים. מקללים, מתווכחים, עושים רע אחד לשני ולאחרים. מה ילד רואה היום? מה ילד מבין היום? פעם היה קל לגדל ילדים. היום אתה לא יכול לגדל ילדים.
לא נותנים לך זמן לגדל ילדים. אין לך את הנחת לגדל ילדים. אתה גם לא מספיק לך הפרנסה להביא ילדים. אתה כבר אומר, די, אני לא יכול להביא עוד ילדים. למה? היום לשלם על ילד גן זה 4,000 שקל. פעם גן של ילד היה 400 שקל. הגזמתי. פעם גם לא היה צריך גן לילדים, כי אמא הייתה מגדלת ואבא היה עובד לבד וזה היה מספיק. פעם אנחנו היינו מסתפרים פעמיים בשלושה חודשים. אני הייתי מסתפר פעם בחודש וחצי. תספורת הייתה עולה 30 שקל. אז בשלושה חודשים הייתי מסתפר פעמיים, זה 60. היום ילד כל שבוע יש לו הוראת קבע אצל הספר. וכמה עולה תספורת? 70. אז זה 900 שקל בשלושה חודשים. לעומת 60 בשלושה חודשים. זה 800, אה? אצל ארי. נפלתי על ספר, אתה אומר, יאללה. לא, ארי, כפר עליך, אתה לא אשם. לא, חיים שלי, הספרים לא אשמים, לא. שלא תהיה פה אי-הבנה. לא, באמת שלא. אני, יש לי חברים שהם ספרים, אתם לא אשמים. אני אומר לך שהם, היום, אתה יכול גם לקחת 100, כן, חס שלום, אני בכם, זה לא העניין. העניין שהיום ילד, הוא לא מתחשב בהוצאות של אבא. הוא מבחינתו, אני רוצה לגלח את הראש. אני, יש כזה אמטרנד, משרים למעלה שיער, כמו של בארלם, ובצד גילוח של גרמנים. נכון? זה המטרנד הזה, נכון? זה שגה, זה תורף. עכשיו, אם הוא לא מסתפר פעם בשבוע עמית, הוא מרגיש ש... הוא לא יכול להסתכל במראה על עצמו, למה הוא לא נראה טוב, הוא טיפה שיער, הוא מגרד לו. ישבתי בשבת עם איזה בחור שכבן 25. אמר לי, אני, מה קרה לך? אני כל יום שני אצל הספר, מה זה? כל יום שני אצל הספר! בימא, כאילו משלם רנטות! כאילו משלם ריבית על הלוואה! קח היום ילד כזה, יש לך שלושה כאלה? זה 2,400 שקל בשלושה חודשים רק הילד הזה. אנחנו, אבא שלי, נכנס לחדר שאנחנו נרדמים, חבא את המזגן. היום ילד, אתה לא יכול להיכנס לו לחדר, החדר נעול, המזגן על 16, ובחוץ חורף. אבל אתה יודע, לא, זה נושא בפני עצמו ארוך. אבל תראו ההבדלים ב-20 שנה, ב-20 שנה בסך הכל, אריק, ההבדלים, תראה מה זה, בחינוך, בהוצאות, בהכל אנחנו... למה אני אומר את זה? כן, אני לא עכשיו, לא מתעסק עכשיו בכלכלה ופיננסי, כן, לא באתי להיות יועץ פיננסי של אף אחד. למה אני אומר את זה? אם פעם היה קל לגדל אותנו, היינו מסתדרים מעיל אחד כמה שנים, עד שהמעיל אתה הופך, אתה כבר לא רזת את הידיים. כן, היום ילד, יש לו מעיל שסבבה עליו, הוא קונה עוד מעיל, ועוד מעיל, ועוד מעיל. יש פה חורף כולה חודשיים, אתה מבין? אנשים בסיביר לא קונים כאלה כמות של מעילים. פעם לגדל ילד היה קל. היום לגדל ילד זה קשה. זה לא פשוט. זה הרבה הוצאות, זה הרבה. פעם ילד היה קצת מדוכא, קצת זה שיחה טובה, ניור טוב, נגמר. היום עובדת סוציאלית, יועצת למי? יועצת של פרו. הוא צריך כדורים, הוא צריך רטלין, הוא צריך פגישת, הוא צריך טיפול נפשי, טיפול רגשי, טיפול אנושי, טיפול 10,000. היום הכל מורכב. אז על אחת כמה וכמה. אם היום אני אומר לדור הזה, יש לכם אבא טוב, תעריכו אותו. אם היום יש לכם אמא טובה, תעריכו אותה. אם היום בדור הזה אתה יושב פה, לא משנה באיזה גיל אתה. ויש לך אבא שלא מוותר עליך, אבא שדואג לך, אבא שעושה למענך, תעריכו את זה. אנחנו גודלים לדור, ופה אני נכנס שנייה אחת לעוד איזה פינה, אנחנו גודלים לדור, ולצערי אני אומר את זה לדור של כפיות טובה גדולה. לכן גמרא בסוטה ממתת ב', מסתיימת הגמרא, אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. מה מקדים את זה? פני הדור כפני הכלב. מה מקדים את זה? תשמעו מה מקדים את זה. והבן אינו מתבייש מפני אביו. הבן קם על אביו. בת על אמא וקלה על חמותה. ואני שואל אתכם שאלה. אחת, תענו לי עליה. אין לנו על מי להישען. הכוונה, אין לנו על מי להאמין, רק בקדוש ברוך הוא, זה האמונה.
אבל לגבי הבן אינו מתבייש מאביו, היית כותב והבן מבייש את אביו. למה והבן אינו מתבייש מפני אביו? היית כותב לי, בן מבייש את אביו. למה והבן אינו מתבייש מפני אביו? מי יודע להגיד לי? הבנתם את השאלה שלי? היית כותב לי, והבן מבייש את האבא. זהו, הבן מבייש את האבא שלו. לא, כתוב, הבן אינו מתבייש מאביו. אתה אומר שהוא גם מבייש את האבא שלו בזה. כן, אבל יכלה התורה, הרי התורה זה דקדוקים של כל אות וכל ניקוד במקום. זאת אומרת, יכלה התורה לכתוב, והבן מבייש את אביו. למה כתוב, והבן אינו מתבייש מפני אביו? אולי בברירת מחדל, הוא אמור שכן להתבייש. אם התורה מציינת את זה, משהו שיש פה משהו, להפך... אז אני אומר, הגמרא יכלה לכתוב, והבן מבייש את אבא שלו. מה ההבדל בין מבייש את אבא שלו לבין לא מתבייש מאבא שלו? מי יודע להגיד לי? הבנתם את השאלה שלי רגע? מה אתה אומר? או, אתה, מה צדיק שלי? רגע, הוא אמר עזות, הוא אמר דבר יפה, מה אתה אומר? שמעתם מה הוא אמר? הוא צודק, זה התשובה, אבל כל התשובות נכונות, אבל זו התשובה. תראה, יש, היה דור, יש דורות, קרו מקרים. שהבן של נוח, שקרה מקרה שבמה שהוא עשה, הוא בייש את האבא שלו. היום איזה דור אנחנו? דור המבול. היום באיזה דור אנחנו? לאן הגענו? שהיום הילד לא מתבייש לבייש את האבא שלו. פעם שהיית מבייש, היית מתבייש מזה. כאילו היית עושה את הבושה, אחר כך היית חוזר בך. היום ילד לא מתבייש לבייש את האבא שלו. הוא כבר לא מתבייש ממנו. שתבינו לאיזה רמה של תת מוסר הגענו. תת ערכים הגענו. רמה מטורפת. רמה שפעם ילד היה מתבייש מאבא שלו. עזוב, ילדות פעם. ראית פעם ילדה של פעם שמתלבשת בצורה של לבנים ליד אבא שלה? אתם זוכרים הדור המבוגר שפעם בחורה, ילדה, הייתה יוצאת חס ושלום עם הצמודי הלבנים שלה, ליד אבא שלה? בחיים לא. היה כבוד. היה בושה. אתה יכולת לדמיין פעם שגבר מביא אישה הביתה, הוא היה סוגר את הדלת, נכנס איתה שעה, שעתיים, ואז יוצא, שאבא שלו יושב בסלון? בחיים לא. היה דבר כזה? אתה מבסוט, אה? מה... איזה מהשן, אבא שלי פעם אחד ישן, אבא שלו עבר, סבא שלי עבר, אבא שלי עדיין, אבא שלי אומר, אני לא זוכר אם בלעתי את הסיגריה בפה, או סגרת ביד. מה? היום אבא ואמא, אבא ואמא, אבא ובן מעשנים ג'וינטים ביחד. אבא עושה עיגולים, הבן דוחף לו חצים, פגרים. מה אלוהים ישמור? אתה יודע כמה בתים הבן מגלגל צינגל אלה, אבא, אבא, כך, כמה, אתם שוגעים. זה מה שאומרת התורה, הבן אינו מתבייש מאביו. היה דבר כזה, בחורה מביאה הביתה, חבר סוגר את דלת, אחרי שעתיים יוצאת עם לבנים מול אבא, ואומרת לו, ומדברת, יושבת, תגיד, זה טירוף. אבל מה התורה אומרת? אם ראית דור שהגיע לרמה כזאת של חוסר בושה, שהבן אינו מתבייש מפני אביו, כאילו הוא לא מתבייש מאבא, הוא לא סופר אותו ולא רואה אותו ועושה מה בא לו. הוא אומר, דע לך, זה דור שזה הסוף של הדור הזה. זה הסוף של הדור הזה. לכן שנייה אחת אני חוזר, שנייה אחת אחורה. אין יותר גרוע מזה שהבן לא מתבייש מאבא שלו. אין יותר גרוע מזה. אם הגענו לדור שבן לא מתבייש, אני, תראה, יושב פה מישהו בשיעור, ואני לא יכול להגיד מי, ש... סובל מאוד מאבא שלו. סבל מאבא שלו, סובל מאבא שלו, ואני מאוד אוהב אותו. והוא פשוט, אני ניהלתי איתו כמה פעמים שיחה בחיים, שפשוט מרור מאבא שלו. ופעם אחת בשיחה אמרתי, יודע למה אתה עברת את זה? כדי שאתה לא תהיה כזה לילדים שלך. פשוט השם אמר לך, בוא תראה את האחיך, שאתה לא תהיה הרע הזה למי שיבוא אחריך. אני עברתי אותך את זה כדי שתלמד, שמה שראית לא תראה למי שבא אחריך. ניסיתי ככה לנחם אותו, אבל בכל זאת,
מאוד סובל מאבא שלו. ואתה יודע, עם כל זה שהוא סובל מאבא שלו, אתה יודע למה אני אוהב אותו? כי אולי בלב יש לו מועקה מאוד כלפי אבא, ובצדק. אולי ברגש הוא קצת קשה לו להרגיש כלפי אבא, ובצדק. אבא זה לא להביא את הילד. אבא זה להביא את הילד למצב שהילד טוב לו. זה לדאוג לילד, זה לחבק את הילד, זה לדבר עם הילד. זה לא רק להביא את הילד. אבאות זו עבודה קשה. אתה יודע למה אני כל כך אוהב אותו? אני אגיד לך למה. כי כל פעם שהוא נתקל בסיטואציה שקשורה לאבא שלו, הוא מתחבט עם עצמו כמה לכבד אותו. כמה לעשות משהו שלא יבייש אותו. היום אתה רואה אנשים שבעל הנהלן מביישים מורים. אתמול הייתי אצל ליאור גניש בשידור חי בכפר יונה בשעה 9. סוף השיעור הרדנו למרתף שלו למטה, ודיברתי עם אמא ש-12 שנה, הבן שלה לא מדבר איתה. והאישה הזאת בצער גדול. ניסו לדבר איתו, מי לא? אף אחד לא עזר. אתה יודע מה אמרתי לה? לא, מה אמרתי לו? אחרי שדיברתי איתה, הוא הביא לי את הפייסטיים הזה, איך זה נקרא, שיחת וואטסאפ, וידאו. אמרתי לו, ליאור, אני אגיד לך את האמת, אם אתה לא עזרת והוא לא עזר והוא לא עזר, אתה יודע מה, יעזור לו? שאמא לא תהיה כאן, הוא יזכר שהייתה לו אמא. אנשים נזכרים רק שכבר אין במה לאחוז. אנשים רוצים בחזרה משהו שכבר נלקח מהם. אנשים מתחילים להעריך שכבר הם איבדו את מה שהיה להם. לצערי, אני רואה את זה הרבה היום, עמית. ילדים גודלים, שתבח שמו לעד. ההורים עשו הכל למענם. הילד גדל. אין לו זמן פעם אחת לבקר את אבא. אין לו זמן לבוא לאבא. אין לו זמן לבוא לשוחח עם אבא. כל מילה שאבא שלו אומר לו, הוא קצר איתו. אתה לא מבין, אתה לא מבין. מי ביקש ממך להבין? מי ביקש ממך להגיב? אתה יודע כמה מילים מטומטמות אמרת שהיית ילד, ואבא שלך שמע את הטמטום שלך? אולי פעם מתוך אלף קרא לך מטומטם. אבל אם היה צריך לקרוא, על כל מילה של טמטום שלך היה צריך לקרוא מטומטם, אתה פשוט מטומטם. היום ילדים יושבים עם ההורים ואומרים להורים, אתה לא מבין כלום. אתה לא מבין שום דבר. אתה בדור ההוא. אתה יודע כמה ילדים היום אומרים לי, אין לי סבלנות לשבת איתו? אין לי כוח לשבת איתו. אבל לאבא שלך היה כוח לשבת איתך. אבא שלך כן סבל אותך. אבא שלך כן ספג את השטויות שלך. אבא שלך כן רדף אחריך אחרי הבתי ספר שלך והמורים והמנהלים שלך. אז אתה אמור לקחת אבא שלך קצת לקופת חולים ובית חולים ובדיקות. אתה עושה תורנויות עם האחים שלך, אתה לא מתבייש? אתה צריך להילחם להיות בשבילו. על זה אמר אלקנה לחנה, טוב לחנים מעשרה בנים. אבל מצד שני הוא אומר, מי אמר לך להביא אותי לעולם? אוי ואבוי, זה אחד, דע לך, זה אחד האמרות הכי של כפיות טובה של ילד שאומר את זה לאבא שלו. מה, אני ביקשתי, הייתי בשיעור ברמלה, והאבא בא ואמר לי, המשפט הקבוע שלו זה, מי אמר לך להוליד אותי? ביקשתי ממך לבוא. זה הבן אינו מתבייש מאביו. זה ילד שלא מתבייש מאבא שלו. עכשיו אני רגע רוצה שנייה אחת לעצור, כי אני התמקדתי רגע בעניין של הכיבוד הורים. אני לא באתי לרדת על אף אחד בשיעור הזה, חס שלום. לא באתי להגיד למישהו, מישהו לא טוב, מישהו פחות טוב. לא, לא, חס ושלום, לא. לא המטרה שלי לרדת על מישהו. המטרה שלי בחצי שעה שדיברתי על כיבוד הורים, עם האמונה ביחד, שנייה אחת, אני רוצה רגע להעביר את הנקודה. תראה, ראיתי שהרבה אנשים הסכימו עם מה שנאמר פה. הם יודעים שזה נכון. הגועל נפש הזה קיים, לצערי, כמעט בכל בית. אבל המטרה של מה שדיברנו כרגע, מי שלמד עין יעקב, יודע שבסוף הדורות, זה מה שיקרה. אי אפשר לייפות את התמונה. זה, אה? זאת אומרת, אם זה כבר קורה, סימן שהמשיח כבר כאן. זאת אומרת, אם הגענו לדור הזה, עם כל הצער שבדבר, משיח כבר צריך לגאול אותנו. או, עכשיו השאלה, מי יגאל? מי יגאל? אז יש ספר של בן איש חי נקרא בן יהוידע. והוא כותב, אם ניקח את כל הגמרא הזו בצורה השלילית, ודאי שצריך לשמוח שמשיח מגיע. אבל מי שיהיה מקיים אותה בצורה השלילית, הוא לא יזכה להיות בביאת משיח. הוא לא יזכה להיות.
זאת אומרת, אם אתה מהבנים שמביישים את האבא שלך, או לא מתבייש מהאבא שלך, ואם אתה מאותם אלה שלא אוחז באמונה, ואם אתה מאותם אלה עם שאתה כפוי טובה, אז אתה בדור שבא בו משיח, אבל שיבוא משיח, לא תזכה להיות. אומר, מי כן יזכה להיות? מי שהדבר הזה שנכתב, והבן אינו מתבייש מאביו, ולזכותו. מה יש זכות בזה? בואו תנסו למצוא לי, מה יש דבר חיובי בזה שהבן אינו מתבייש מפני אביו? זה, אני לא חושב שהבאתי פעם שיעור כזה. חיובי. עכשיו, רגע, אני רוצה רגע שנייה אחת, אני איתכם רק רוצה שנייה אחת להעביר נקודה לפני שממשיכים לשלב השני של השיעור. בשלב הראשון הבאנו נקודה על החוסר כיבוד הורים שהגענו אליו. על התת רמה של המוסר שירדנו לשם. על זה שכן קשור אמונה וכיבוד הורים. הכרת הטוב בסופו של דבר זה עיקרה של התורה. רגע, אנחנו מבינים שצריך לשמוח בזה שהגענו למצב הזה. כי סימן שמשיח בא. עכשיו שנייה אחת. מצד שני, התורה אומרת שדווקא מי שכן קיים את כל מה שכתוב כאן, הוא כן יזכה לראות משיח. אז איזה צד חיובי יש בזה שכתוב, והבן אינו מתבייש מאביו? הוא חבר שלנו. הוא לא מתבייש, הוא יכול לדבר איתו. יפה, אהבתי את התשובה. יפה, אהבתי. הלאה, מה התשובה עוד? אהבתי, יפה. מה עוד? עוד פעם, סליחה שלא הבנתי. אם האבא יפגע בבן שלו ליד קהל או חברים, הוא עדיין יעריך אותו ולא יתבייש. יפה, אהבתי. מה עוד התשובות? ללמד זכות על הילדים שאיפשהו תינוקות שנשבו, עלו כאן לארץ. המדינה הזאת, הממשלה הזאת הרסה הכל, הכל נגד התורה, הכל לזרוק את התורה, ומצד שני להרים את הנצרות. ומה אתה רוצה, הילדים מסכנים לנו? הבן יו ידע, הבן איש חי אומר, לעתיד לבוא יהיה דור שהבן אינו מתבייש מפני אביו. מה הכוונה שהבן אינו מתבייש מאביו? תראו, היום יש הרבה ילדים, לצערי, שמתביישים בהורים שלהם. מתביישים בהורים שלהם. או שאבא שלהם לא כזה מוצלח, או אבא שלהם לא כזה עשיר, ואבא שלהם לא גר באיזה וילה עם בריכה, או אבא שלהם לא כזה חכם, או אבא שלהם קצת שוטה, הכוונה שוטה מלשון שהוא קצת שטוטניק, כן? ואומרת הגמרא שיהיה דור שבגלל שבדור הזה כן עדיין תהיה תורה, וכן יהיה עבודת המידות, וכן יהיה עדיין לב וחסד, אז בן שלמרות שאבא שלו כזה והוא לא מתבייש בו, הוא יזכה לראות משיח. שיש לו על מה ובכל זאת גלגל הצלה. יש לו על מה להתבייש, והוא לא מתבייש. גלגל הצלה. זאת אומרת, אבא שלו עכשיו גר באיזה מקום מוזנח, והוא בא לשם ומביא חבר ואומר לו, זה הבית של אבא שלי. אומר לו, יודע לך, בבית הזה יותר חם מהווילה שאתה גר בה. זה הבן אינו מתבייש מפני אביו. היום תהיה זה דור אנחנו, דור שאם חס שלום, יש לך בית קטן או איזה צריף, אז אתה לא מביא חברים, כי אתה אומר, מה אני אביא אותו לכאן, איזה בושה. מה, הוא גר בפנטאוז, הוא יש לו ניתוקים של סנטים בגבס, מה אני אביא אותו פה, הוא אצלו ספוטים, אצלי הספוט מטפטף, איזה ספוט, מה אני אביא אותו? ואתה מבין, וזה הבית של אבא שלי, לא נעים, ניפגש באיזה, לא, תבוא, זה הבית של... רואה את הבית הזה? זה בית שיש בו רק כושר. פה אני גדל, פה גדלתי, פה, כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי. אבא שלו עכשיו, חס שלום, בא לבית ספר, היה לי סיטואציה כזאת. איזה אחד, אבא בא לבית ספר, יצא המנהל עם הפאות שלו, כן, השתבח שמו לעד, והאבא אמר לו, תקשיב, אם עוד פעם אחת, הרי מרוב שאבא צעק עליו, הפאות נעמדו לו. אמר לו, אם עוד פעם אחת, אתה תעז לדבר לבן שלי, יחד אחד ככה, ועד הבן שלי, עכשיו,
הייתה מורה מהצד. צילמה את האבא גויר. עכשיו, מי האבא? האבא בעל מעמד, בעל רשת עסקים, בעל עסקים, גם דתי. וצורח, צורח. היא כנראה פרסמה את האבא צורח, בכל מקום המנהל, מנבל את הפה, וזה הגיע לילד. אז הילד, תראה איזה גבר הילד, איזה ילד מתוק, ילד בן 13. אמר, אז זה לא... מה, אתם מכניסים לה כאילו לבייש אותי? אז זה לא מבייש אותי. אתם, אם יגעו בכם, או ישחקו איתכם, או יעציבו אתכם, או ירמסו אתכם, אז אולי אבא שלכם, מה זה צדיק? יגיד לכם, תקבל את זה מאמונה, כל בית השם. קבל באמונה, ככה שהם רוצה. או שאבא שלכם ירים טלפון למורה ויגיד לכם שזה לא ראוי, וזה לא שפוי, וזה לא חרטטוי. אני שמח שזה אבא שלי. שאם מישהו ייגע בי, אבא שלי לא ישתוק, אני שמח שזה אבא שלי. זה יהיה הדור שבא בו משיח. יהיה צד חיובי שהבן לא מתבייש מאבא שלו. הבן גאה זה אבא שלי. נכון, אבא שלי לא צדיק. הייתי בהלוויה לפני חודש וחצי של העורך שלנו, שלומי. אתה יודע, הוא עמד בהספד, ואני כל כך הייתי גאה בו. הוא אמר להם, היו מאות אנשים. הוא אמר להם, אבא שלי לא היה תלמיד חכם. אבא שלי לא היה איזה צדיק. אבא שלי לא היה כזה. אבא שלי לא אחד שידע גמרות ו... לא. אבל לא היה אחד בעולם שאבא שלי לא עזר לו. לא היה אחד בעולם שלא אהב את אבא שלי. לא היה אחד בעולם שלא יודע, אבא שלי זה כולו לב. זה אומר את הגמרא, דור שבא בו משיח. זה אחד שלא מתבייש מאבא שלו. זה אחד שמוצא את הקו זכות של אבא שלו. זה אחד שמוצא את הנקודות הטובות שיש באבא שלו. היום להבדיל, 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 בצד השני חוזרים אחורה. היום אבא קנה לילד אוטו ב-30,000. אז הבן מתבייש, אומר, זה מה שקנית לי. זה מה הבאת לי. זה מה אני שווה. לפני חודש הייתי, חזרתי לפחות מילת. איזה סיפור הזייתי. שלושה אחים. זה אחים, זהו, שלושה אחים. האבא עזר לבן הבכור לקנות בית. האבא עזר לבן השני לקנות בית. בן השלישי, ילד, ילד, ילד בן 18.5, רגע לפני גיוס לצה"ל. הושיב את ההורים שלו לשיחה באיזה יום הולדת. הושיב אותם לשיחה. אמר, תראו, זו הזדמנות לשבת, לדבר, פה מול האחים שלי. מה זה? מה עם הבית שלי? אני השם עדי. עכשיו, מי מספר לי את זה? האבא, מה קרה? האבא בעברו היה אדם מאוד מבוסס. לצערי הקורונה פירקה הרבה אנשים במדינה, וגם המלחמה הזאת. עכשיו האבא איש מייבא דברים, מוכר, איש, אני לא רוצה לרמוז, סוחר רכב. סוחר מביא רכב ירוקרה לארץ וזה. כנראה העבודה ירדה, ובמקרה של הרכבים. כנראה ירדה מאוד. אז הבן, אין לו גם בת זוג לבן, שום דבר, ילד בן לפני גיוס. אמר להורים שלו, אני רוצה בהזדמנות זאת להגיד לכם, תראו, אתם לפני 4 שנים נתתם בית לפלוני, לפני 7 שנים נתתם בית לאח שגדול, אני מקווה שגם אספתם לי בצד. אני מקווה שגם את הבית שלי לא חסר לכם לתת לי, כן? שלא יהיה פה איפה ואיפה, למה אם יהיה איפה ואיפה, אני אומר לכם, זה לא יעבור ככה בשקט. אני לא רוצה להרגיש נחות. מי סיפר לי את זה? אבא. אדם בן 60 פלוס. אומר לי, היה בשיעור שלי, אומר לי, מה אני עושה בסיטואציה כזאת? איך אני מגיע בסיטואציה? זה הבן שלי. תראה לאיזה דור הגענו, אם אתה... אני אומר לכם, קח את כל המבוגרים שיושבים כאן, אנשים 50 פלוס, ותגיד להם שמה שעכשיו אמרתי להם, הייתי מספר להם את זה לפני 10-20 שנה, היו אומרים לי שאני עזוי, עמיתוש. זה לא היה מציאותי. היום העזות, החוצפה, אין בושה,
זה המציאות של כולנו. איך מתחילה הגמרא? חוצפה יסגה. חלק מהחוצפה זה, הבן אינו מתבייש מהבין. הבת קמה על אמא שלה. הבן קמה לאבא שלו. קלה קמה בחמותה. לכן פני הדור כפני הכלב. ואין לנו על מי להישען, רק על אבינו שבשמיים. אני אומר לכל אותם מורים שסובלים מהילדים, לכל אותם מורים שמסכנים מהילדים שלהם, לכו תבכו לקדוש ברוך הוא. לכו תגידו, אבא, זה התיקון שלי. אבא, זה... אני את שלי עשיתי, אבא. לכן שאתה מדבר איתי לכיבוד הורים, למה אמרתי שזה קשור באמונה? כי היום הכיבוד הורים ואמונה זה ביחד. אנשים היום, כי אין כיבוד הורים לילדים שלהם, הם מאבדים אמונה. ההפך. צריך להיות חזק באמונה שלדעת זה התיקון שלי. אתה יודע, היה אחד, היה צריך את משיח. אמר לו סבא שלו הנביא, ממך יצא בן רשע שירשיע בכל העולם. אתה יודע מי זה היה אותו בן? מי זה היה? מי זה היה אותו מלך? חזקיהו. הוא היה חזקיהו, מלשון חזקיהו, הוא חיזק יהו. הוא חיזק את כל עם ישראל הקדוש ברוך הוא. אמר לו הסבא שלו, ממך עתיד לצאת רשע שברשעים שיחריב את כל היהדות. אמר לו, אם דבר כזה יהיה, אני לא רוצה ילד. הקדוש ברוך הוא הניש אותו. אמר לו, לא הבנתי. אתה עושה את החשבון שלי? הגמרא אומרת, ומי לך נתן רשות לעשות חשבונות שמיים? אתה מצווה מהתורה, פרו ורבו ומלאו את הארץ. אתה שהיית צריך להיות משיח, אני אקח ממך, אני אמשוך ממך את הזכות הזאת. למה? אתה ביטלת מצפת פריאה ורבייה. מי אמר לך לבטל? אומרת הגמרא, חזקיהו שהיה צריך להיות משיח, ביטל ממנו הקדוש ברוך הוא את, את הזכות להיות משיח צדקנו. כן, אבל ביטל ממנו הקדוש ברוך הוא את זה. ובסוף הוא הביא ילדים. מי נולד לו? מנשה מלך יהודה. שמנשה לא היו מעשי רשעות כמו של מנשה. רשע שברשעים בסוף חזר בתשובה. זאת אומרת, היום בן אדם צריך להגיע למצב של להחזיק מעמד בעולם הזה צריך הרבה אמונה. למה? כי מה אמרתי בתחילת השיעור למי שעקב לפי הסדר? שההורים זה רק נותנים ולא מקבלים. עושים בלי להחזיר. מוכנים למות בשביל הילדים שלהם. ובסוף, עם מי הם רואים את הצער? מאלה שהם מוכנים למות למענם, לעשות למענם, עשו למענם, חיו למענם. אלה שחיו למענם, אלה ממיתים אותם. אז מה צריך יותר מהכל היום? אמונה, אומר רבנו בחיה. אמונה. כי העולם הזה זה עולם שמלא באכזבות. לצערי, בדור הזה, אולי לא אתם, לא אני. אבל בדור הזה, האכזבות הכי גדולות מגיעות מהילדים והילדות. מגיעות מהילדים. ובשביל לשרוד את זה, צריך אמונה מאוד חזקה באלוקים. שאבא, זה התיקון שלי. הכל לטובה. מה נשאר לי לעשות? להתפלל, אבא. אבא, להתפלל. להתפלל שיום אחד הם יבינו שאני עדיין אהיה כאן. שהם לא יזכרו שאני כבר לא כאן. אם יש משהו שכל שיחה שנייה, נגיד 10 שיחות ביום, 5 מהם זה על כיבוד הורים. 5 מהם זה על הורים שבוכים. מה מעוללים לי הילדים שלי? איך מצערים אותי הילדים שלי? כל השיחות זה הורים וילדים. איך ילדים מצטער? יש לי בחור מתוק מהדרום. אומר לי, אני שומע את השורים שלך על החינוך הילדים שלך, ואני אומר לך את האמת, אני מקנה. בחיים אבא שלי לא חיבק אותי, לא אמר לי מילה טובה. אף פעם. הוא אומר, אני הייתי משחק באיזה משחק, לא משנה, ספורט. הוא אומר, כולם היו מביאים גול, רצים ליציע, אבא שלהם שם. אני הייתי מביא גול ולא היה לי לאן לרוץ, רבנו. זה, איבדנו אחריות למה, זה טירוף מה שהולך היום. אתה שומע עם ילדים שגידלו את עצמם, שעברו דברים שילד לא אמור לעבור. אתה יודע, אני שאל אותי פעם מישהו, שאלה מאוד יפה. שאלה שבוא נגיד ככה, הייתה צריכה להישאל. הוא אמר לי, ככה
באופן גלוי הוא אמר לי. אמר לי, אני גדלתי עם אבא שמלבד להתלונן עליי ולנצל אותי ולהעביד אותי ולהתעלל בי נפשית ולעזוב אותי, אני לא ראיתי מה זה אבא. איך אני אמור לדעת? איך להיות אבא? שאלה יפה. הוא אומר, לי לא הייתה דוגמה של אבא. אתה מדבר בשיעורים שלך על חינוך הילדים, על כיבוד הורים. טוב, אני לא יכול לכבד בן אדם שיתעלל בי. דבר שני, איך אני אמור להיות אבא שאני, לא היה לי דוגמה של אבא, הרי לא ראיתי מה זה להיות אבא. כאילו, אתה עכשיו מדבר איתי על דמיון שאני לא יודע איך לקיים את הדמיון הזה. זה כמו שעכשיו אני אומר לך לבנות מטוס. אתה יודע לבנות מטוס? אני לא יודע לבנות מטוס. אבל מי שעבד עם אבא שלו ואבא שלו היה בונה מטוסים, הוא ידע לבנות מטוס. הוא ידע את רוב הפעולות לבנות מטוס. אז אתה יודע מה עניתי לו? ככה, בשלוף, ככה, השם זיכה אותי. אמרתי לו, כל מה שראית שהיה קשה לך, תעשה הפוך. כל מה שאתה מבין שהיה חסר לך, תעשה הפוך. כל מה שאתה מבין שהיה לך בו כאב, תעשה הפוך. בחיים לפעמים לומדים מהכאב שעברנו על עצמנו, לא להעביר אחרים. העולם הזה היה מאוד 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 מורכב, מאוד קשה, מאוד לא פשוט. אנשים איבדו את זה. אתה היום פוגש אנשים שאתה לא מאמין מה הם עוברים. אתה אומר, האוזן כבר לא יכולה לשמוע. לכן, קהל קדוש, לכן, קהל קדוש, מזכרת בתיה, מה שבעיקר צריך להתחזק בדור הזה, זה יותר במידה, יותר אמונה. כמה שיותר להאמין שהכל מאיתו יתברך. נכון, לא טוב, אבל לטובה. נכון, קשה, אבל יש לזה סיבה. נכון, לא פשוט, אבל יש לזה מטרה. אדם שהיום, אני אומר לכם, אני בעיניי, מי שהיום חי בלי אמונה, הוא אדם מסכן, אני לא מקנה בו. לא משנה מה יש לו, ואין לו אמונה, אני לא מקנה בו. כל בן אדם שאין לו אמונה, אני לא מקנה בו. אני אומר לכם, תביא לי בן אדם עכשיו נוסע על בנטלי, על רולס רויס, חי בארמון, יש לו פה 17,000 דונם במזכרת בתיה, והוא יש לו גם נהגים ויועצים ויועצי יועצים, וממש, ואין לו אמונה, אני לא מקנה בו. למה? חיים בלי אמונה, זה חיים שברגע אחד כל העולם מתהפך עליך, גם אם יש לך הכל. אני תמיד אומר את זה בשיעורים שלי, חיים בלי אמונה, זה כמו לבנות בית, בלי יסודות. ועוד בנית אותו על משטח שלג כפו. יבוא הקיץ, השלג הזה ימאס, והארמון שלך ייפול. חיים עם אמונה, אולי יש לך בית קטן, אבל יסודות, שגם יבוא קיץ או חורף, הוא יעמוד במקום שלו. רבנו בכי אומר בחוות הלוות, אם יש אדם שאתה צריך לקנא בו, לקנא בו. להגיד, הלוואי אני אהיה כמוהו. הלוואי מה שיש לו יהיה לי. זה האמונה שיש לבן אדם שעומד מולך. כי אמונה זה ניצחון של כל יהודי. בזכות האמונה אפשר לנצח. עכשיו, להבדיל, במטאפורה, פיגור, קבוצה שאתה אוהב, בפיגור 1-0, דקה 89. אין תקווה. השחקנים שכבר איבדו תקווה, מה הם עושים? יאללה, שיביאו עוד גול, נכון? 2-0, 1-0, מה זה משנה? אבל אם יש אמונה לקבוצה, מה הם עושים? בכל הכוח רוצים להביא גול. לפני כמה שנים היה כזה משחק, ביירן מינכן מנצ'סטר יונייטד. ביירן הייתה ביתרון 1-0. לותר מתאוס הוציאו אותו החוצה, בטוח שזה הגביע היחיד שחסר לו, יקבל. והיה מהפך, 1-1, ובדקה 90 ומשהו, סולשר, לא משנה, 2-1. נכון. אתה יודע מה אמר אלכס פרגסון? אתה יודע מה אמר האדמור אלכס פרגסון? אתה יודע מה הוא אמר? הייתה לי אמונה שזה עוד לא נגמר עד שזה לא נגמר. וידעתי שזה ייגמר כמו שזה נגמר. גוי! אנגלי! בריטיש! אלכס!
בין 200 עדיין הוא המנהל של מנצ'סטר עד היום. לא משנה. תראה את גוי. In God, in God we trust. נכון? כן. אתה צודק במאה אחוז, תאמין לי. ציונס, ציונס. נכון, על הדולר, על הדולר. הוא צודק במאה אחוז. תראה דונלד טראמפ, כל דבר, God bless, God bless, God bless. אפילו הוא ש... הוא ה... הסנילי, איך קוראים לו הזה? שהוא לוחץ ידיים לאוויר, נו? ביידן. הוא לוחץ ידיים ל... הוא לא יודע למי. אומרים לו, קח ימין, הוא לוקח שמאלה. מפגר לגמרי זה. זה, אפילו הוא אומר, God bless America, God bless. איפה פה God bless? פה אנשים מדברים למיקרופון, אנחנו ננצח, אנחנו יורק למיקרופון. אם יעבו את הקו האדום, בינתיים הרגו היום אמא ובן. איפה הקו האדום? כנראה הקו האדום זה שביעי לשני, 2024, אני יודע, משהו לשביעי. כנראה מחכים לעוד איזה משהו של השביעי לאוקטובר. אתם יודעים כמה אמונה צריך בדור הזה? יותר מאשר בכל הדורות. למה בדור הזה יש ניסיונות, במיוחד מה שאמר פה הציונס, כמה ניסיונות, כמה ניסיונות, כמה ניסיונות. ניסיונות עם האישה, ניסיונות עם הילדים, ניסיונות עם ההורים, ניסיונות עם הפרנסה, לא נגמר. איך? אמרתי, זה מה שאומר רבי נחמן. רבי נחמן אומר, בשביל לנצח את כל הניצחונות, וכדי להשיג את כל ההשגות, ולהגיע לדרגה שבסוף אתה עומד על הקרקע, אמונה. אמונה. אמונה, חבר'ה. מזכרת בתיה רק אמונה. אמונה בקדוש ברוך הוא אבא, שאתה עושה הכל לטובתי. נקודה. אבא, אתה עושה את זה כי אתה אוהב אותי. זהו. חסד. אז אריק, מהיום אנחנו לא מתביישים באבא שלנו, נכון? אבא שלך לא פה. אבל בכל מקום שתלך תהיה גאה. אבא שלו פה. אמרתי, רגע. אמרתי, רגע, הרגתי מישהו שקיים פה, לא היה יכול להיות. איזה מדוגו. איך שעון לסגור דלת שעתיים, או, איזה שטבח שמולד. קהל קדוש, מזכרת בתיה. קודם כל, הייתה לי שעה מתוקה, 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 מתוקה איתכם. אני רוצה קודם כל גם לאחל שהשיעור הזה יהיה להצלחה ורפואה של אבי שרביט בן רחל ומשפחתו. רפואה והצלחה. ואני ככה, אני יודע שביקשו שאני לא אזכיר, אבל עמית, אני מודה לך אני, על הכל, אני אוהב אותך. אריק, תודה שהזמנת אותי. תודה שאתה חלק מהארגון הזה. תודה ש... תודה על הכל. תודה, תודה אלף תודות שבזכותך השיעור הזה, גם על כיבוד הורים, גם על כפיות טובה, גם על אמונה, התקיים פה במזכרת בתי. אני מודה לך מקרב ליבי. אריק, איך היה השיעור? כן, איך היה השיעור? התחזקנו? עמיתו, בסדר? חבר'ה, לפני שאני יוצא, שלושה דברים. קודם כל, מי שרוצה לדעת מתי אני באזור שאתם גרים בו לבוא לשיעורים שיהיו, מחר אני בקריית עקרון, במהלך השבוע אני ברחובות, אם אני לא טועה, ועוד מקומות קרובים אליכם. מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה באזור שהוא גר בו, אני אתן עכשיו מספר טלפון, שמרו אותו בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם לדעת מתי אני בעיר שאתם גרים בה. 050-63-22263. אני שוב חוזר, לשמור את המספר בזיכרון, 050-63-22263, לשמור בזיכרון, יש לך הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם. דבר שני, אני, השיעור הזה מוקדש לאבא של אריק, לעילוי נשמתו,
מיכאל מישל בן מרים, שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. חבר'ה, מודה לכם שהייתם. הלוואי שניפגש יותר. אוהב אתכם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה המצוות שנאמר. אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.